כמה דברים אתם יודעים? איפה החומוס הכי טעים? איפה יש סל של בגדים שווים? ומי שם את הגול במונדיאל 70? אבל איפה הפנסיה שלכם, אתכם שואלים? את זה אתם לא יודעים? תתעוררו על הפנסיה שלכם ותוודאו שיש לכם אלטשולר שחם. חפשו אלטשולר שחם ופנו לסוכן. אלטשולר שחם, מחויבים במקצוענו. אין באמור תחליף לייעוץ או שיווק פנסיוני אישיים או התחייבות להשגת תשואות. עכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום למאיר איברהים, אח אחראי במחלקת קורונה בבית החולים העמק. שלום. שלום וברכה, בוקר טוב. אני אקריא הציוץ של אריאל אלחרר מלפני כמה דקות. מאיר איברהים, אח במחלקת קורונה בית חולים העמק, נתקל בסיטואציה לא שגרתית היום, כאשר אחד החולים היה ברגעיו האחרונים, משפחתו התעכבה בעומסי תנועה בעקבות הסערה. מאיר לקח סידור והחל לקרוא קריאת שמע עם החולה. הבנתי שזה הרגע החשוב ביהדות ולא רציתי שימות ללא קריאת שמע. זה נחשף לראשונה בחצות בסקופים על ידי איציק אוחנה, ואני חייב להגיד לך שגם ינון וגם אני פה נרגשים. תודה, אני יודע שזה אולי מרגש, אבל אני חושב וחשבתי שזה הדבר המתבקש לעשות אותו. מה קרה? תספר לנו. מה שקרה זה איזשהו מטופל דתי, יהודי דתי, שמדרדר ובמצב של לקראת המוות, נוטה למות. ואנחנו הודענו למשפחה, והם היו בנסיעה ארוכה מאזור נתניה לעפולה. ואני, כאילו, כל הדרך אנחנו התפללנו שיספיקו להגיע, לפחות לראות אותו ברגעים האחרונים. ולצערי, איך אומרים, המוות היה הרבה יותר מהר מההגעה שלהם בגלל שנתקעו בפקקים. ומניסיוני בעבודה בבית חולים, ואני הייתי עד להרבה מקרים וסיטואציות של אנשים שהם במצב שהולכים למות מכל הדתות, ואני יודע שהרבה אנשים חשוב להם לפחות את התפילה האחרונה, וזה גם משהו שגם למדתי אותו. איפה למדת אותו? אני שעשיתי גם תואר שני בלימודים, לקחתי 2 קורסים ביהדות. וואלה. בן גוריון, בנגב. ואתה לומד את דברים, איך לקשר בין יהדות לבין העולם, וחיים ומוות. אז מה עשית? אז אני לא מכיר את כל התפילה, ולא מכיר כלום. אני מדע שאיזושהי תפילה שאומרים אותה לקראת סוף החיים, כמו תפילת שמע ישראל. אז אני עמדתי ליד הראש שלו, ואמרתי שמע ישראל, ושהגיע הבת שלו, אבל הוא כבר היה מאוחר מאוד, הוא כבר נפטר, ובסרו לרופאים שהוא נפטר, הרגשתי שחסר לה משהו, והייתי חייב לשתף אותה, ואני אומר לה, תקשיבי, אני לא יודע אם זה מתקבל או לא מתקבל, בגלל שאני מוסלמי והוא יהודי, אבל אני רוצה להגיד לך שאני אמרתי את זה, אם זה יכול לגרום לך למשהו טוב, אז תדעי לך שאיך אומרים, המילים האחרונות שהוא שמע, אם הוא שמע בכלל, אני לא יודע, זה המילים שאמרתי לו. והתקשרה אתמול להגיד לי תודה, ואני את האמת דילגתי, חשבתי שזה הדבר המתבקש לעשות, וחמם לי את הלב לשמוע שזה עשה לה טוב. מאיפה אתה? אני מכפר דבוריה, ליד עפולה. וואו, תדע לך, אתה ריגשת אותי מאוד. יש לי דמעות בעיניים. ממש. ועשית דבר גדול מאוד. רגע אנושי קטן וגדול. בשביל זה אנחנו פה צריכים להיות לידם ברגעים, ואנחנו יודעים שלפעמים זה הקול האחרון שמטופל יכול לראות ולשמוע, גם במצב חולי, גם במיוחד במצב הקורונה, עם המחלוקות הסגורות, עם חוסר היכולת להנגיש לנו את המפגשים עם המשפחות ועם זה, אז אנחנו צריכים שם להיות בשבילם כבני אדם לפני שאנחנו נהיה שם כמטפלים, וזה הדבר שמתבקש, וזה דבר שאנחנו נעשה ונמשיך לעשות. איך היא הגיבה כשאמרת לה את זה? אני ראיתי דמעות בעיניים שלה, ופתאום אני רואה שהיא השתתקה, כאילו לא יכולה לדבר. ואמרתי לה תודה והלכתי הביתה, ואתמול בערב היא מתקשרת, אחרי השבעה, והשיגה את הטלפון שלי, האישי שלי, ומספרת לי שהיא רוצה להגיד לי שזה הדבר שעשה לה נחת בלב. וזה, אמרתי לך, גם לי עשה נחת בלב, שלשמוע שעשיתי את המעשה הנכון, בזמן הנכון, לאדם הנכון. אז מה גרם לך לרצות ללמוד קורסים על יהדות? שעשיתי תואר שני בגרונטולוגיה, היה לנו קורסי בחירה, ותמיד התעניינתי ורציתי ללמוד אשריך, אנחנו חייבים לסיים. תודה, אשריך. מאיר, עשית לנו את הבוקר. מאיר איברהים, ממש תודה רבה, יישר כוח, השם יברך אותך. תודה רבה לכם. וגם אללה. וואו. לא ככה? כן? כל האלוהימים שיברכו אותו. כן. טוב, יש עוד שעה.